קיצור שני, תשמעי סיפור, מאיה. יום אחד אני מקבל איזה SMS עם תמונה, האם זה צירה או דבורה. ואז אמרתי, זה צרעות. אישה שאלה אותי, ואיך מדבירים? אמרתי לה, באים בערב עם K300, 500, אחד מהקיים, מרססים וזהו. ואז היא שאלה אותי אם אני יכול לבוא ולעשות את זה. ובאתי ועשיתי את זה. מה, ריססת ב-K300? כן, ריססתי, לא, זה היה K500. וריססתי, וזה שנייה, זה לא... זה כן של צירה שקוראים לה צירה הפלחית. היא מזכירה כמו צירה גרמנית, רק שהיא לא הנאצית, היא הפלחית. ובסוף היא שאלה אותי כמה אני צריכה לשלם. אמרתי לה, נשמה, זה מתנה. איזה חמוד. מתנה? תראי איזה יופי. מקסים, וואו. אני אומרת לתלות על המקרר. אני גם חושב. את מה? את הפררו?